אני כרגע בתוך שדה התעופה. עברתי את השער, הסתננתי. חופשי חופשי. נמל התעופה בן גוריון, אחד המקומות המאובטחים והרגישים בארץ. בתמונות שתראו כעת מתברר שדווקא כאן, במקום הזה, יש מי שמצליח לטייל חופשי. כל הזמן עוברים מכוניות של ביטחון, אני משקשק, הלב שלי נופל. זה קורה לפני שבועיים. דוד פשוט לובש חליפה ומנסה להיראות כמו איש ביטחון. אין לו תג או תעודת עובד, פשוט כלום. בלי תג רשמי הוא חודר לשטח הרגיש ביותר של הנמל. תסביר לי רגע איך זה עובד, זה החליפה הזאת המסוימת? זו החליפה, בדיוק, אחד לאחד. בבית כבר לקחתי כרטיס של העבודה של אשתי, הכנסתי לבפנים תעודת זהות, אני הופך ושם את זה בצורה כזאת. שהתמונה לא תהיה. במשך שעות מטייל דוד בשטחים סטריליים ורגישים ביותר של השטח האווירי הסגור של נתמג מבלי שאיש פונה אליו. אזורי הדלק, המחשבים, נקודות ביטחוניות, מטוסים, מכונות, אפילו נמצא ממש מתחת למנועים מופעלים של טיסה שכבר יוצאת לדרך ועמוסה ב-180 נוסעים. התקרבתי למסלולים, התקרבתי למטוסים והגעתי למרחק של 5-6 מטר. הסתכלתי ממש עין בעין עם הסבלים. ממש אתה רואה את הלבן שלהם בעיניים. יש פה מלא רכבים, גם עם מפתחות בפנים. לא הלכתי בצד והתחבאתי. במכוניות של ביטחון עוברות לידי. הרכב הזה זה הרכב שאתה ראית בו בפנים, ועמדת לידו, יכולת לנסוע בו. בדיוק. בטיול הזה, במקום הכי רגיש בגוש דן, הוא גם מטייל עם טרולי. גם אתם יכולים לדמיין מה ניתן להכניס לתוכו. במשך כמה שנים כשאני נוסע לשדה תעופה, שמתי לב שיש איזו פרצה בשער מסוים, ובשער הזה שמתי לב שכאילו מעבירים כרטיס, רק אחד מעביר, ושלושה ארבעה נכנסים יחד איתו. לפני שבועיים אני טס לקריטים, חוזר חזרה, לובש חליפה במלון כמובן, התקרבתי לאותה נקודה, חיכיתי עד שאיזה אדם ייכנס ויפתח את הדלת, הוא נכנס, רצתי אחריו, ממש הלב שלי טיק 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 טיק, כי יכול להיות שהוא ישאל אותי מי אתה, מה אתה. ואז הוא נכנס לשדה תעופה ואני אחריו. כמו שאתה נכנס למעלית, כולם רוצים לקומה שלישית, רק אחד לוחץ. אותה שיטה. לא נפרט כאן מאיכן נכנס דוד, תחקירן לשעבר, חובב תקשורת שמכיר היטב את נתב"ג. נאמר רק שיש אפשרות, ודאי בקלות, וגם ביותר ממקום אחד. כל מה שצריך כנראה זו חליפה, תעודת זהות הפוכה, כאילו תג, והרבה נונשלנטיות. הסתובבתי כדי להראות נוכחות בכוונה, שיהיו שהייתי פה ושם, הכל בצילומים רואים. ממש עיקפתי את כל השדה, וזיגעתי למצב שהלכתי לאיבוד. כל הביטחון שם, של המבצעים, יושבים ושותים קפה, מעשנים סיגריה. והלכתי וישבתי שם בצל, ועד כדי כך שהתחלתי לדבר עם אנשי ביטחון שישבו איתי. הם מדברים איתי, הם מדבר איתם, ואז אני פונה בחוצפתי לעובדת הצעירה, ואני אומר לה, סליחי לי, את יכולה למחוק לי חומרים מהטלפון שלי, אין לי מקום לצלם, והיא עוזרת לי. אמנם כבר עשרות שנים, מאז שנות ה-70 לא התרחש פיגוע טרור בנתב"ג, אבל המחשבה על מה עלול לקרות למטוס עמוס במאות נוסעים כתוצאה מחדירה כזאת שנעשית בקלות, מבהילה. כרגע אני עומד לצאת, אני מחכה שיבואו אנשים כדי להצטרף אליהם, כאילו שאני עובד, הכל בסדר. מה אכלת לפני שאתה? כן, אני יוצא כרגע מהשער, בלי כרטיס. שעות עברו, איש לא ניגש לשאול, מי האיש? בסוף הוא יוצא מהשטח האווירי ואפילו עובר בדיקת קורונה. הפעם זה אולי נגמר טוב, במקרה אחר זה יכול היה להיגמר גרוע הרבה יותר. אם לא ישנו דיסקט, יכול לקרות לדעתך אסון? ברור. כולם עוברים מהשער הזה סנטימטר. זה רק להפנות מבט ולראות את המחדל הזה. ובאותה מידה שאני יכולתי, כל אחד שיכול היה לעשות את זה במקומי. עומר מרשות שדות התעופה נמסר לנו בתגובה, האירוע הזה נבדק ותוחקר לכלל העובדים, תחודד מיידית אותה הנחיה לשימת לב למורשים במעברים ובדלתות, זו התגובה.